יוסף התגלה לאחים שלו, עושים סולחה. יוסף אומר להם, לא, אתם שלחתם אותי כאלוקים, ואז הוא שולח אותם חזרה הביתה. כתוב כך, לכולם נתן לאיש חליפות שמלות, ולבנימין נתן 300 כסף ו5 חליפות שמלות. ואמרו לו אחיו, לפני עיוור! לפני עיוור! איך התחיל כל הסיפור? כל הסיפור התחיל מזה שיוסף קיבל אקסטרה, שיוסף קיבל כתוב נתפסים יותר, ומזה התחילה פרשה שלמה של מכירת יוסף, שעד היום אנחנו סובלים מהעניין הזה של בקע, של שסע באחדות של עם ישראל. והנה מה יוסף עושה עכשיו? בדיוק הוא חוזר על אותם דברים. שואלת הגמרא, אין פסוק כזה, כן? האחים לא שאלו אותו, אבל הגמרא שואלת, אפשר דבר שנכשל בו אותו צדיק יחזור ויכשיל את אחיו? אני רוצה להגיד לכם, אני עכשיו לא, זה לא קשור לשיחה של השיעור של עכשיו, אבל יש לי כמה שיחות ממש חשובות על העניין הזה שאדם צריך לגרום חסד לשני ברוחניות. ברוחניות, אנחנו מדברים על חסד, עולם חסד ייבנה. מה אנחנו מדברים חסד? לתת לו אוכל, לתת לו... בדרך כלל מדברים על חסד בדברים גשמיים. אבל אנחנו פחות חושבים על חסד בדברים רוחניים. שבאמת תדעו לכם, זאת דרגה פי 1000 יותר חשובה. כשאתה עוזר למישהו להתקדם ברוחניות, שכרך בחסד הוא פי 1000 יותר גדול. ואולי זה מה שכתוב בתלמוד תורה כנגד כולם. מה זה קשור תלמוד תורה לכל הדברים האלה? כל אלה זה מצוות של חסד. הפשט הוא חסד שעושים על ידי תלמוד תורה, לא כל תלמוד תורה, כי תלמוד תורה הוא לא קשור למצוות האלה. כל המצוות ששם במשנה בפאה זה מצוות של חסד. הכוונה חסד שעושים על ידי תלמוד תורה, חסד שעושים מישהו ברוחניות, זה אין מה לדבר, זה שכרו הרבה מאוד. וחד ושלום, בדיוק בכיוון ההפוך. אסור כמובן להרע למישהו בגשמיות, אסור להציק לו, אסור להזיק לו, אסור להפריע לו, כולכם מכירים את הדבר הזה. אבל עוד יותר גרוע מי שמוריד את השני ברוחניות, מי שמפריע לשני להתעלות, מי שגורם לשני, בקיצור זה לפני עיוור. כשאתה עושה איזשהו מעשה שהוא יכול לגרום לשני איזושהי נפילה, הידרדרות ברוחניות, זה הדבר הכי חמור שיכול להיות. ואני אומר, יש המון מאמרי חז"ל והמון רעיונות מאוד יפים על העניין הזה, אבל אני לא יכול עכשיו להעריך בזה. בכל פנים, מה יוסף עושה פה? מה יוסף עושה פה? אפשר דבר שנכשל בו, אביו, אבא שלו, כן? יחזור ויכשיל את אחיו? אף על פי שכאילו יש הבדל, באמת יש הבדל. למה יש הבדל? כי האבא הוא אבא של כולם בשווה. וזה שהוא נתן ליוסף יותר, זה באמת דבר שהוא לא בסדר. כי זה נחשב שהוא לא אובייקטיבי, כן? הוא לא זהו, הוא אחד מהאחים הוא מעדיף על פני האחרים. יוסף, את מי הוא העדיף? את מי הוא העדיף? הלא? את אח שלו. הם אחים שלו רק מאבא. הינוקה הזה, לא ינוקה, הוא כבר בן 13 ילדים, בנימין הוא אח שלו מאמא. אז זה קצת פחות קשה, כאילו מותר לאדם, אחד שהוא אח שלו ממש, הוא עדיף מאשר מישהו שהוא רק אח שלו דרך אבא. אבל כנראה שהגמרא לא מתחשבת בזה. כנראה שהגמרא חושבת שיוסף בתור מלך, אז אם הוא היה סתם איזה אדם פשוט, אז אולי הייתי אומר, נו, אחיו, מלך, אחיו מותר לי לאהוב את אח שלי יותר משאני אוהב את מישהו שהוא בן דוד שלי. אבל אם הוא מלך והוא מתנהג כמו מלך והוא אחראי כאילו, הוא בעצם, סתם תדעו לכם, יוסף הוא קצת בדרגה של אבא, לא ניכנס לזה עכשיו, כן? למה יוסף הוא קצת בדרגה של אבא? אחד משלושת האבות, למה יוסף הוא אחד משלושת האבות? מה? יש לו ילדים שהם שבטים. יש לו ילדים שהם שבטים, מי? אפרים ומנשה. אפרים ומנשה הם שבטים. אז מה הוא? הוא אבא, כמו יעקב. הילדים שלו שבטים, אז גם יוסף יש לו ילדים שבטים, אז גם יוסף הוא קצת אבא.
אז לכן הגמרא שואלת, טוב, אפשר דבר שנכשל באותו צדיק, יחזור ויכשיל לך. לפני שאני אתן לכם את התשובה המוסרית שאני רוצה שנדבר עליה ונעבוד עליה, אני אגיד לכם וורט נפלא מאוד של הגאון מווילנה, שהוא חוזר אולי 10 פעמים על וורט שקשור לאותו נקודה, אולי פעם כבר הזכרתי לכם את הוורט הזה, ואני מבקש שתסתכלו טוב טוב בפסוק ותגידו לי, לכולם נתן, יש לכם? לכולם נתן לאיש חליפות שמלות, ולבנימין נתן 300 כסף וחמש, מה כתוב אצלכם? וחמש? מה? חליפות. כתוב אותו דבר כמו שכתוב החליפות של האחים? מה? לא. לא. תסתכלו, מה כתוב אצלכם? זה לא כתוב אותו דבר. באותו פסוק, כבונו של עולם. תחליט, אתה כותב חליפות בכתיב חסר, או אתה כותב חליפות בכתיב מלא. אתה לא יכול באותו פסוק פעם לכתוב עם ו' פעם בלי ו'. אבל אם התורה כן כותבת פעם חליפות מלא, ופעם היא כותבת, כשקוראים בתורה קוראים אותו דבר. אבל כשכותבים כל אחד שם לב שפה כתוב חליפת, בסדר, יש שם למקרא, קוראים חליפות. אבל אז למה שינו את זה? למה באותו פסוק כתוב פעם עם ו' ופעם בלי ו'? אומר הגאון מווילנה, רבותיי, דרך אגב, תדעו לכם שהגמרא בעצמה לומדת הרבה הלכות מסוג של דיוק כזה. למשל, סוכה באופן בסיסי צריך להיות לה 4 דפנות. גם 3 מספיק, גם 2.5 מספיק, אבל באופן בסיסי סוכה צריך להיות לה 4 דפנות. מאיפה לומדים את זה? הגמרא לומדת, מפני כתוב סוכות, אז מזה לומדים לשון רבים, סוכות, 2 דפנות, ופעמיים כתוב סוכת, כתוב סוכות, אנחנו קוראים סוכות, אבל כתוב סוכת, סמך כף עם חולם חסר, סוכות, אבל כתוב בלי ו', אז לומדים פעם דופן אחד, ועוד פעם כתוב סוכה, אז לומדים דופן אחד, ומפעם שכתוב סוכות עם ו' לומדים 2 דפנות. אז אתם רואים שזה נכון ככה, שאם כתוב משהו עם ו' זה דבר מלא, זה דבר יותר, מאשר שכתוב בלי ו', אז זה דבר חסר, זה דבר שהוא לא כל כך זה. אומר הגאון מווילנה, לא! הוא לא נתן יותר! סליחה, אני צריך להגיד לכם מה הגמרא מתרצת. אני צריך להגיד לפני הגאון מווילנה, אני צריך להגיד מה הגמרא מתרצת. אמרתי לכם שהגמרא שואלת, אפשר דבר שנכשל באותו צדיק יחזור ויכשיל את אחיו? זה גמרא במסכת מגילה. הגמרא מתרצת שיוסף רצה לרמוז לבנימין שהוא יצא מלפני המלך ב5 לבושים. שנאמר, מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות וחור ותכלת ובוץ וארגמן. אז שמה יצא 5 לבושים, לכן הוא נתן לו 5 חליפות צפנות. עכשיו הגאון מווילנה, ריבונו של עולם, בגלל שבעוד 1000 שנים, זה בערך המרחק בזמן, בין הנס של פורים, אולי קצת פחות ב1000 שנים, 800 שנה, לבין מכירת יוסף. אז בגלל שבעוד 1000 שנים, 800 שנה, הוא יצא מלפני המלך, אבל סוף סוף עכשיו אתה עושה קנאה, סוף סוף השאלה של הגמרא, מה הגמרא מתרצת? אפשר דבר שנכשל באותו צדיק יחזור ויכשיל את אחיו? מה אתה מתרץ? אתה לא מתרץ שום דבר. עכשיו הגאון מווילנה אומר, כן, ודאי. הוא לא העדיף את יוסף, את בנימין, הוא לא העדיף את בנימין. לכולם הוא נתן לאיש חליפות, חליפה מלאה. תשמעו, קרם ביבנה לא יודעים כל כך, אתם יודעים כמה עולה חליפה? אנחנו בדרך כלל לא לובשים חליפות בתור. תשאלו חבר'ה מצ'קטנס, מישיבות שחורות, הם יגידו לכם כמה עולה חליפה. אבל אתם יודעים מה? לא חליפה, סוודר. כמה עולה סוודר? כמה עולה חולצה? מה כמה עולה חולצה? אפשר לקנות חולצה בסייל ב20 שקלים, ויש חולצות שעולות 200 שקלים. אז אני אומר לכם, אפשר לקנות חליפה בזיל הזול, שעשויה מבד לא יודע מה, ושעשו אותה בסין או אני לא יודע מה, ושיש בה מכנסיים וג'קט, זה הכל. ואפשר לקנות חליפה עם 3 זוגות מכנסיים, וזה בא עם אפודה, וזה בא עם וסט, וזה עם חפתים תואמים מיהלומים, מזהב. חליפה כזאת יכולה לעלות, אני לא יודע כמה. אומר הגאון מווילנה, להם כתוב חליפות מלא, הוא נתן להם חליפה, נגיד, לא יצורך, נתן להם חליפה ב1000 זוז. לבנימין הוא נתן 5 חליפות חסרות. שהכסף של החליפות החסרות
זה היה שווה למחיר של החליפה המלאה שכל אחד מהאחים קיבל. עכשיו אני מבין את הגמרא, שואלת הגמרא למה הוא עשה את זה? למה הוא חילק? אז קנאה לא הייתה פה. קנאה לא הייתה פה, כי בסך הכל הם קיבלו אותו דבר. קנאה לא הייתה פה. אז למה הוא עשה את זה? אומרת הגמרא, כי הוא רצה לרמוז לבנימין שמרדכי יצא לפני המלך מלכו, בלבוש, מלכות וכו', שהוא ידבר 5 לבושים. לכן את אותו הסכום שהוא נתן לאחים, ואיפה זה מונח בפסוק? זה מונח בפסוק, כך גם אני אומר, בזה שבאותו פסוק פעם אחת כתוב חליפות, עם ובלי וב. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, לגאון יש איזה 10 וורטים על העניין הזה. בשבוע שעבר לא נתתי שיחה, אז אני כבר מבין איך אתם מסתכלים על נתתי מהירח. אבל יש וורט מאוד ידוע של הגאון, תסתכלו, והשליחו אותו הבורה, והבור ריק, אין בו מים. תגידו, עכשיו כשאחים השליחו אותו לבור, הם רצו להרוג את יוסף או רצו שיוסף לא ימות? מה? לא ימות. לא ימות, כך כתוב. הם אמרו, מה בעצם כי נהרוג את אחינו? לכן השליחו אותו לבור. בסדר, רשים אותו הבורה, והבורק אין בו מים, מצוין. באים חז"ל ואומרים, והבורק אין בו מים, אבל, נו, אז אם יש נחשים ועקרבים, מה הם משכים אותו לבור? הלוא עכשיו הם מחזיקים לא להרוג אותו. מה, אפשר להכניס אדם לבור עם נחשים ועקרבים והוא לא ימות? מה זה הדבר הזה? מאוד קשה, הדרשה של חז"ל היא מאוד קשה, בלי חז"ל דווקא הפסוק היה בסדר. והשליחו אותו הבורה, ובבור אין מים ואין נחשים, שמו אותו בבור. אבל לפי חז"ל שבבור יש נחשים, הם עכשיו רוצים להציל אותו. אומר הגאון מווילנה, תסתכל בפסוק, והשליחו אותו הבורה כתוב בלי וו, והבור ריק, מילה אחרת, איזה בפסוק אחד פעם עם וו פעם בלי וו. זה מה שאת רוצה להגיד. כשהם השליחו אותו הבורה, זה היה בורק לגמרי, לא היה שם נחשים ועקרבים, לא היה שום דבר. והבור ריק, פתאום כתוב בור עם וו. שואלים חז"ל, מה פתאום כתוב בור עם וו? השנייה זה היה בור ריק לגמרי, פתאום זה נהיה בור מלא. אומרים חז"ל, מה אם אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אבל האחים לא ראו את זה. כי כשהאחים שמו אותו בבור, בסדר? נתן לכם עוד פורט אחד. כתוב הכל כל יעקב, נו, והידיים ידי עשיו. אומרת על זה הגמרא, אם הכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. עכשיו אני מבינה, יכולה להיות דרשה שהיא לא לפי הפשט, אבל פה הדרשה היא ממש הפוכה מהפשט. פה הדרשה היא הפוכה מהפשט. למה? כי כתוב הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. אז מה הגמרא דורשת? אם הכל כל יעקב, אין הידיים. הרי הפסוק אומר בפירוש שלמרות שהכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. אומר הגאון מווילנה, תסתכל בפסוק. תסתכלו בפסוק. איך כתוב? נו, בלי להסתכל, אתם יכולים לנחש. הכל הראשון כתוב בלי וו. תבדקו אותי אחר כך. הקל כל יעקב, אומר הגאון מווילנה. עוד פעם, קוראים הכל כל ידעו, כל המילים שאני אמרתי לכם עכשיו, קוראים אותם בור, למרות שזה בלי וו, כל בלי וו. יש אמרתי לכם איזה 10 וורטים כאלה של הגאון, ממש מדויק, נפלא. למה באותו פסוק, פעם אחת עם וו, פעם אחת בלי וו. אנחנו נגיע עוד מעט לחומה, נגיע אחרי כן בפרשת משפטים, עוד פעם בור. כי יפתח ישבור וכי יכרה ישבור. ואיך לפי דעתכם כתוב? אותו בור, באותו פסוק. נו, אתם יכולים לנחש, פעם כתוב עם ופעם כתוב בלי וו. למה? למה? מה פתאום? יעקב אומר הגאון מווילנה, הקל, כל יעקב, אם יש קלות בקולו של יעקב, זאת אומרת, לא לומדים ברצינות, לא לומדים בהתמדה, לא לומדים זה, אז הידיים ידי עשיו. זה הדרשה של חז"ל. נכון, בתורה כתוב הכל כל יעקב ידי עשיו, אבל הקול הראשון כתוב בלי וו, שכדי שתקרא את זה הקל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. מילא אומר הגאון מווילנה, אין פה עניין של סכסוך בין האחים, הוא נתן לכולם 1000 זוז, להם הוא נתן את זה בחליפה אחת, לא, הוא חילק את זה ב500, אתם בודקים אותי? בסדר, אני... מה אתה בודק? בור, במחשב משפטים, תסתכל, נו, כתוב, כי יפתח ישבור, נכון? שכוייך, תודה רבה. בסדר, אני שמח, אל תסמכו עליי. אתם יודעים גם שלפעמים אני טועה, אז תמיד צריך לבדוק אותי. בסדר גמור. אנחנו נגיע לשם, תזכירו לי, אני אגיד לכם את התשובה של הגאון מווילנה שם.
טוב. נו, מה אתם שואלים אותי? נו, תסתכלו בפסוק, אז מה אתם שואלים אותי? בפסוק שלנו עכשיו, אל תחפשו לי בחבקוק. מה כתוב? מה עוד הוא נתן? ולוי נתן 300 כסף, אז הוא נתן לו 300 כסף. שני תירוצים. תירוץ אחד, שזה הפשט וזה התירוץ האמיתי, כנראה 300 כסף זה בתוך החשבון. זאת אומרת, כנראה החליפות שהוא נתן לבנימין, הוא לא מצא חליפות ב-200 שקל. הוא מצא חליפות ב-140 שקל. כן? כמה זה 5 חליפות של 140 שקל? מה? 700. אז לכן הוא הוסיף לו עוד 300 שקל. בסדר? הוא לא מצא, כדי לאזן, באמת הוא לא רצה לגרום לסכסוכים, אבל הוא גם לא רצה שבנימין יקבל פחות. וכיוון שהוא לא רצה לתת לבנימין חליפה אחת, הוא רצה לתת לו 5, אז הוא לא מצא, החליפות שלהם היו חליפות בומביים, זוגות מכנסיים, כמו שאמרתי לכם, וסט, עניבה, וחפתי מזהב, וכזה של תפס עניבה מיהלומים הודיים. קיצר, נו. אז כדי להשלים, כדי לאזן, שאלה בנימין אותו דבר, הוא נתן לו 300. אז פעם ראיתי וורט. הוורט הזה יש עליו 100 קושיות. אתם יכולים לקשות את הקושיות, אבל עצמו בתור וורט זה... למה הוא נתן לבנימין 300? אז כתוב ככה, אם יש למישהו עבד כנעני, והוא מוכר אותו לגוי, עבד כנעני חייב במצוות כאישה. אתם יודעים, עבד כנעני חייב במצוות כאישה. והוא מוכר אותו לגוי. עכשיו, כשעבד כנעני הזה יהיה אצל גוי, אז הוא לא יוכל לקיים את המצוות. זה לא בסדר. אז לכן חז"ל גזרו שאסור לאדם למכור עבד לגוי. יהודי פשוט, אם יש לך עבד עברי, ברור שאתה לא יכול למכור אותו, זה פשוט, כי גם עבד עברי אתה לא קונה את הגוף שלו. אבל אפילו עבד כנעני, שאתה קונה את הגוף שלו, כיוון שהוא חייב במצוות כאישה, אסור לך למכור אותו לגוי. מה קרה אם יהודי מכר את העבד כנעני שלו לגוי? אומרת הגמרא, קונסים אותו. קונסים אותו שהוא צריך לפדות אותו פי 10 בדמיו. כך כתוב. עד פי 10, זאת אומרת, אם הגוי ידע שהוא חייב לפדות אותו חזרה, אז הגוי יגיד לו, אני רוצה בשבילו $5 מיליון. אז חז"ל מבינים שאם הגוי יתעקש, אז לא פותרים אותו. אבל עד פי 10 בדמיו, אם מכרתי אותו ב-30 שקל, אז אני עכשיו צריך להשקיע 300 שקל בשביל לפדות את היהודי, את העבד כנעני בחזרה. בסדר? עכשיו, סתם עבד כמה שווה? אם שור נוגח עבד כמה שווה? 30. בסדר? עכשיו, האחים מכרו את יוסף. נכון? כל אחד בעצם כאילו עכשיו חייב לשלם 300 שקל בשביל לבדות אותו חזרה. סתם עבד זה 300. אז כל אחד מהם חייב ליוסף 300 שקל. חוץ מי? למה? כי בנימין לא היה במכירה. אז בעצם לכולם הוא נתן 300 כסף. אבל לכולם הוא לקח בחזרה, כי הם היו חייבים לו. אבל בנימין שלא היה במכירה, אז הוא נתן את ה-300 כסף, וזה נשאר אצלנו. נו, יש הרבה קושיות, יוסף הוא לא עבד כנעני, ואת יוסף כתוב בפירוש שמכרו ב-20 כסף ולא ב-30 כסף. בסדר, נו, על כל פנים. אמרתי לכם, התירוץ האמיתי זה התירוץ שאמרתי קודם. ה-300 כסף זה, על כל פנים, זה תירוץ של הגאון מווילנה. אז לפי הגאון מווילנה אנחנו יודעים טוב מאוד את הגמרא, אנחנו יודעים טוב מאוד את מה שקרה פה. יוסף נתן להם מתנה, אותה מתנה הוא נתן לכולם, רק את המתנה של בנימין הוא חילק ל5, כמו שכתוב. ואני סתם רוצה להגיד לכם, מאוד חשוב לראות איך כל אות בתורה היא חשובה. זאת דוגמה להראות לכם איך כל אות בתורה היא חשובה. אתם ודאי מכירים את זה מגמרות, שלפעמים טילים של הלכות, לומדים מזה שיש יוד, אין יוד, יש... אז תראו, הנה עוד הוכחה, שכל אות בתורה היא חשובה, ופעם כתוב חומה אימבה, פעם כתוב... סליחה, זה עוד לא הגענו חומה אימבה וחומה ביבה, אבל גם על זה אני אתן פעם שיעור. אבל פעם כתוב בור אימבה, פעם כתוב חליפות אימבה, ובאותו פסוק כתוב ליבה, יש לזה קשר. עכשיו אני רק רוצה להגיד לכם בסוגריים, אני לא אעריך עכשיו כי אני רוצה להגיד שיעור אחר. איפה, אצל שמשון יש גם חליפות? מה? מה היה עם שמשון עם חליפות?
מה? מה? שאלה אותם חידה, נכון? שאלה אותם חידה, נכון? ומה הוא אמר להם? מה היה התנאי? שאם הם ידעו את החידה, אם הם לא ידעו את החידה, אז כל אחד ייתן לו חליפה. ואם הם ידעו את החידה, אז מה? אז הוא ייתן לכל אחד חליפה. מאז יצא מתוק, זאת הייתה זה. הם לא ידעו, אז הם הלכו להציג לאשתו, ואשתו הציקה לו, בסוף היא גילתה להם. אז בסוף הוא רק 30 פלסטינים ונתן את החליפות שלהם. איך כתוב חליפות? טוב, הנה, עשו שיעורי בית. איך כתוב חליפות? תראו, פעם כתובים בה. והכל מדויק, לא עכשיו, והכל מדויק. למה כתוב פעם עם בה ופעם כתוב בלי בה ופעם... טוב, הלאה. אז עכשיו אני ממשיך בשיחה. אני רוצה עכשיו לנסות להסביר את העניין הזה על פי עיון בשאלה הגדולה שיש פה, שהשאלה מוכרת לכם. אני אנסה להביא תשובה אחת שהיא כן מופיעה בראשונים ואני פפוש מתנגד לה. אני לא יכול להתנגד לאברבנאל, אני לא יכול להתנגד אולי לרמב"ן, אני לא מאמין שהרמב"ן אומר את זה, אבל אני לא מבין את זה, ואני ממש אלחם בשצף קצף נגד הדברים האלה שאני אביא לכם, ואחרי כן אני אביא תירוץ אחר. והשאלה היא, למה באמת יוסף, כשהוא הגיע למצרים, לא שלח מכתב לאבא שלו, אבא, אני חי. תגידו, היה עבד, היה זה, הוא לא ידע, אבל גם כשהוא היה עבד, תשמעו, תוך זמן קצר מאוד הוא נהיה מנהל שם, הוא לא היה ממש עבד שלא היה לו זמן לנשום ולא היה יכול זה. אבל מלך, תגידו, אבל לכן כשהוא נהיה מלך, ריבונו של עולם, כשהוא נהיה מלך, הוא בטח ידע שאבא שלו משתגע, שאבא שלו לא יכול להחזיק מעמד, שאבא שלו שומע מה, אין חייב למות. נו, זאת שאלה שכל הראשונים וכל המפרשים מטפלים בה. למה יוסף התנכר לאחיו? זה ברור, תדעו לכם, והיה סופר אנגלי שקראו לו תומאס מן, שהוא כתב נוצרי, שהוא כתב ספר יוסף ואחיו, והוא מביע את הדעות של הנוצרים יימח שמם, שהם אומרים שיוסף פשוט רצה להתנקם באחים שלו. פשוט תיקום ותיתום. זה ככה לפי כל הספר, כך כל מה שהוא אמר, נרגלים וגם זה, פשוט, תאמינו לי, אתה רוצה להיות לא דתי, אתה רוצה להיות גוי, בבקשה. אתה רוצה להיות קויפר, בבקשה, אמרתי לך כבר פעם, הגיהנום גדול, יש מקום לכולם, לא צריך להידחף, בסדר גמור. אבל יש תורה, אתה לא יכול להגיד דברים נגד התורה, אתה מפרש את התורה כאילו. אז להגיד שיוסף רצה, שיוסף אומר, כתוב בתורה, באותה תורה שהתומאס מן הזה רוצה להגיד שיוסף התנקם באחים שלו ורצה להכניס להם על מה שהם עשו לו, הלא כתוב בפירוש שיוסף אומר להם, לא, אתם שלחתם אותי כאלוקים. אז איך אפשר להגיד שיוסף רצה להתנקם באחים שלו? ואיך שהוא מדבר אליהם יפה, ואיך... אז זה שטויות, פשוט... סתם רציתי להראות לכם שגם העובדי אלילים, גם הגויים, הם מטפלים בשאלה הזאת. השאלה הזאת היא שאלה באמת מעניינת. למה יוסף התנכר לך? אז אני אציע לכם תירוץ אחד, ואמרתי לכם, אני מתכונן להילחם נגדו בשצף קצף. והתירוץ הזה כתוב בפירוש באברבנאל, והרמב"ן, אני חושב שהרמב"ן לא מתכוון לזה, אבל יש חושבים שגם הרמב"ן מתכוון לזה. והתירוץ הוא כזה, הרמב"ם אומר שכדי שאדם יחזור בתשובה, הוא צריך להגיע לאותה סיטואציה שבה הוא עשה את החטא, ואם עכשיו הוא מתגבר, אז זה נקרא שהוא עשה תשובה. אלה דברים של טעם, באמת. תראו לעצמכם, זו דוגמה שהרמב"ם אומר, אדם חטא עם בחורה, כשהוא היה בן 20, והיה לו טייבה, והוא חטא עם בחורה. עכשיו הוא בן 99, הוא בקושי, הוא כבר לא רואה, הוא כבר לא הולך, הוא כבר לא זה, הוא עושה תשובה, הוא עושה תשובה. עכשיו, זה לא חוכמה לעשות תשובה כשאתה לא יכול. זה לא חוכמה לעשות תשובה כשאתה לא יכול. אדם גנב, נו. עכשיו שמים אותו בבית סוהר. אין לו, זה, הוא לא גונב, נו, זה תשובה, שאדם... אני רוצה סתם להגיד לכם, בהלכות תשובה, צריך לחזור גם בסיטואציות כאלה. באמת, גם זה חשוב.
גם כשאתה בבית סוהר ואין לך, אתה צריך לעשות תשובה. גם כשאתה בן 100 ואתה כבר אין לך חשק ואין לך טייבה, וגם אם יש לך, אתה לא מסוגל לעשות דבר ואין לו זהו, צריך לעשות תשובה וזה משהו. אבל תשובה גמורה, זה לא, ברור, תשובה גמורה זה רק כשאתה מוכיח לקדוש ברוך הוא שהיית, ככה אמרו כתוב בפירוש, את הדוגמה של הבחורה זה הרמב"ם נותן, לא אני. והרמב"ם, בביטוי של הרמב"ם זה הוא בכוחו, והיא בכוחה, הוא בתאוותו, והיא בתאוותה, והם נמצאים באותה סיטואציה שאף אחד לא רואה, שאף אחד זהו, שהם לא מפחדים מאף אחד, באותה סיטואציה, ובכל זאת הוא מתגבר, זאת תשובה שלמה. זה הרמב"ם. יש כאלה שרוצים להגיד שזה מה שיוסף עושה. יוסף רצה שהאחים שלו יחזרו בתשובה. ולכן הוא עושה את כל הסיפור הזה עם בנימין, כדי לראות אם באמת האחים עכשיו ירחמו על בנימין. או בסיטואציה הזאת, שלפני 22 שנה הם הרגו את יוסף, עכשיו יש להם את בנימין ביד, הם יכולים להרוג את בנימין. זה שהם ירחמו על בנימין, וירחמו על האבא בגלל בנימין, זה נקרא שהם עשו תשובת המשקל. זה נקרא תשובת המשקל, לעשות את החטא ואת המשקל באותו זהו. לכן דרך אגב, כשיוסף מתגלה לאחים שלו בפרשת שבוע, מה יוסף שואל אותם? אני אחיכם יוסף, מה הוא שאל אותם? העוד אביחי? מה זאת אומרת עוד אביחי? הם אמרו לך כבר, כל הזמן הם אמרו לך שאבא חיה, מה זה השאלה עוד אביחי? איזה מין שאלה עוד אביחי? מה אתה שאלה? הם אמרו לך 1000 פעמים. העוד אביחי שיוסף שואל אותם בפרשת השבוע, זה לא שאלה אינפורמטיבית. זאת אומרת, הוא לא רוצה לדעת אם אבא שלו חי, שזה הוא יודע, הם אמרו לו כל הזמן, אבינו, הבדיחה אבינו, הם אמרו לו 10 פעמים הבדיחה אבינו. והוא אומר, עכשיו פתאום יהודה אומר, ונפשו קשורה בנפשו, אם לא נביא את בנימין. ולפני 22 שנה, העוד אביחי, לא חשבתם על זה שאבא ימות? כשאני אעלם, כשהרגתם אותי, כשמכרתם אותי, לא חשבתם על זה? שיעקב יגיד, אלך והראינו בטרם אמות, שאני מוכן למות? העוד אביחי עכשיו, אבל על כל פנים, יוסף הביא אותם לאותה סיטואציה, לכן הוא עשה את כל המהלך הזה. להגיד להם אתם מרגלים, הוא תכנן את זה כבר בהתחלה. הוא ידע שהם יבואו, הוא ידע שיהיה רעב, הוא ידע שהם יבואו, הוא ידע שככה. ולכן גם שאלה, מה אתם חושבים, כל אחד שבא לקנות, מה יוסף היה מוכר בסופר? מה זה? כל אחד שבא, השליט המצרים הוא, לא כל אחד בא וקנה, ועמד בקופה וקנה 2 קילו, 3, 10, 100 קילו קמח ושילם לזבן בכרטיס אחראי והלך הביתה. לא בא ליוסף. אבל את האחים של יוסף הוא ידע שהם יבואו, הוא אמר חבר'ה, את אלה תביאו אליי, והוא תכנן, כי הוא רצה שהם יביאו לראות אם באמת הם חוזרים בתשובה. אז יש כאלה שאומרים שלכן הוא נתן להם, לא נתן לבנימין 5 חליפות צבאיות. כדי להראות ביתר תוקף את הסיטואציה שבן של רחל מועדף ומועדף בבגדים, ואם האחים יבליגו, ואם האחים ישתקו, ואם האחים לא, אז הם עשו תשובה. וזה מתרץ את השאלה למה יוסף התנכר לאחים שלו, וזה מתרץ את השאלה בפרשת שבוע ששאלתי אתכם, זה 2 שאלות נפרדות, אבל אותו תירוץ. יוסף התנכר לאחים שלו כי הוא רצה שהם יבואו, שיהיה כל הסיפור לראות את היחס שלהם לבנימין, ושם הוא נתן לבנימין יותר חליפות שמאלות, כדי בכל אופן לגרום לקנאה, ולראות שאם האחים יקבלו את זה בשלווה, אז זה בסדר. בעצם אני רוצה להגיד לכם, אנחנו לא שמים לעניין הזה, אבל יש קצת מעין הדבר כזה בפרשת שבוע שעבר. תסתכלו בבקשה בפרשת מקץ. אז כתוב בפרק מ"ג פסוק ל"ד. בסוף פרק מ"ג. כתוב וישא מסת מאת פניו עליהם. בעצם הפסוק שלנו שאני עשיתי ממנו כל כך הרבה רוח, כבר היה לנו את זה בפרשת שבוע שעבר. וישא מסות מאת פניו עליהם, ותרב מסת בנימין עם מסות כולם 5 ידות. כבר אז הוא נתן לבנימין יותר.
כתוב וישתו וישכרו עמו. מה הקידוש הזה פתאום? מה פתאום הם שתו? אומר רש"י, מישהו זוכר מה רש"י אומר? ומהיום שמחרו לא שתו מים, לא שתו יין, ולא הוא שתה יין, ואותו היום שתו. למה? מה קרה? מה קרה אחרי 22 שנה שפתאום שתו? אז יש כאלה שאומרים שהם ראו שמעדיפים את, נכון, הם עוד לא ידעו שזה יוסף, הם עוד לא ידעו שזה יוסף, אבל בכל אופן הם ראו שמעדיפים את בנימין. לא דקדק להם. לא. זה בסדר להם שיעדיפו את בנימין. זה סיבה למסיבה. זה סיבה לשתות לחיים. בעצם כאן הם כבר כאילו חזרו בתשובה, רק זה לא כל כך ברור, אז הוא רצה עוד יותר לחדד. טוב, על כל פנים זה התירוץ של אברבנאל. אני לא מתחיל להבין את אברבנאל, לא מתחיל להבין, ואני אומר לכם, אוי ואבוי למי שיתנהג ככה, כמו שאברבנאל מתרץ. אנחנו לא סגנים של אלוהים, ואנחנו לא צריכים לעשות את התפקיד שלו. כתוב על פנינה, כולכם מכירים, פנינה. וכי אספת, צרת גם כעס בעבור הרעימה. אז הגמרא מראה איזה נבזות הייתה לפנינה. לפנינה היו ילדים, אתם מכירים את הסיפור, לפנינה היו ילדים, לחנה לא היו ילדים. הוא אומר את הגמרא, פנינה לשם שמיים מתכוונה. נגיד קודם כל מה היא עשתה. כל בוקר היא הייתה צועקת לחנה, חנה, הלבשת כבר את הילדים שלך? כבר עשית להם סנדוויץ'? חנה, כבר נתת להם את הספרים? איזה אכזריות זאת, איזה רוע לב זה לזרות מלח על פצעים של אישה שאין לה ילדים בצורה כזאת, ויום יום וכי אספת, צרת, גם כעס. אומרת לה, בעבור הרעימה, אומרת הגמרא, פנינה לשם שמיים התכוונה. לשם שמיים התכוונה. למה היא התכוונה לשם שמיים? היא התכוונה שחנה תצטער, וחנה תבכה, וכשהיא תבכה, אז רעם מביא גשמים בעבור הרעימה, ואז הקדוש ברוך הוא בטח ישמע את התפילה שלה. צדיקס. הצדיקס פנינה. בטח כל בוקר היא הלכה למקווה לפני כן. קמה והסתפקה, עלתה והביאומה לשם חודשו וילכו, הנה אני מוכן מזומן להציק לפנינה, לחנה, לשם שמיים, כדי שלא מצ... עד עקרה ילדה 7, ורבת בנים אומללה, אומרת הגמרא, עקרה ילדה 7 זאת חנה, ורבת בנים אומללה זאת פנינה. כל ילד שחנה ילדה, פנינה הייתה קוברת 2. וככה הלכו לה כל הילדים לפנינה, כל הילדים הלכו לה. עד שנשארו לה רק 2, אז היא רצה לחנה והתחננה לחנה, תעשי לי טובה, תתפללי בשבילי. נשארו לה 2. למה? לשם שמיים! לשם שמיים! הצדיקס פנינה, לשם שמיים! התשובה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב לשם שמיים כזה. היא לא אלוהים, והיא לא סגנית של אלוהים. הקדוש ברוך הוא מביא ניסיונות לאדם, תנו לאלוהים לנהל את העולם, באמת. לנו יש תורה, בתורה כתוב ואהבת לרעך כמוך. לנו יש תורה, בתורה כתוב חסד. אתה לא צריך להציק למישהו כדי להחזיר אותו בתשובה. לא, בשום פנים ואופן. בשום פנים ואופן. סיפרתי לכם סיפור שהיה פעם בישיבה לפני 50 שנה. הייתי אז משגיח צעיר, 50 שנה. היו גנבות בישיבה. ובסוף התברר שזה מישהו מבאר שבע, עד בכלל לא, הכביש הזה היה כביש חדש לגמרי פה למה זה היווי, בכלל לא היה כביש חדש בקושי של 2 מסלולים, מישהו היה בא עם אוטו, היה שם את האוטו למטה, היה עולה, אז היה פה הכל שדות, לא היה שום דבר, היה עולה נכנס בקיצר, אבל אנחנו חשבנו שזה מישהו מהישיבה. כי לא יודע, ככה חשבנו, ולא ידענו מה לעשות. אז אמרנו, אולי נתפוס אותו, נשים מלכודת, זאת אומרת, נשים 20 שטר, אז לא היה 20 שטר של 10 לירות היה, נשים שטר על השולחן, ונראה אם יבוא לקחת וזה. או מישהו אמר, תראו, אנחנו נשים, ואם הוא יראה את זה, הוא יחזור בתשובה, אז הוא לא ייקח את זה. אז הוא יוכל לכפר לפני עיוור!
לפני עיוור, שאלנו רב, אז היה רב אליעזר, הפויסק של הישיבה הזאת, לפני הרב רובינשטיין, לפני הרב אפרתי, היה רב אליעזר. הוא אומר, בשום פנים ואופן, לא זאת אומרת, אתם, בגלל שאתם רוצים, אתם תחזירו אותו בתשובה, אולי בחורה, תעמוד בפני בחורים מרומה ותגיד, לא, אני לא עושה, אני רוצה לזרק את השם שמיים, כדי שהם ישתכלו ככה ויתגברו על הניסיונות שלהם. איזה מין דבר זה? איזה מין דבר זה? אני קשה לי מאוד לקבל את התירוץ הזה. ואני אומר לכם, בשום פנים ואופן, בסדר, אני אומר עוד פעם, גילוי נאות, אתם רואים, אני אומר לכם את האברבנל הזה, ואני אומר לכם גם שאפר אני תחת כפות האברבנל, אני לא מתווכח עם האברבנל, אבל נו, תוראים ולימוד אני צריך, כמו שתוספות חולקים על רש"י, אז אני שואל שאלה על האברבנל, נו, מה אני יכול לעשות? אני לא חושב שזה נכון התירוץ הזה. ודאי שאסור להתנהג כך, שאני ארצה שהחבר שלי יתגבר על מידת הכעס, אז אני אעצבן אותו, אני ארגיז אותו, אני אתן לו מכות, לא בגלל שאני רוצה, בגלל שאני רוצה, למרות שאני יורק לו בפרצוף, לראות אם הוא מסוגל להתאפק. נו, איזה מין דבר זה? אז אני רוצה להגיד לכם את התשובה הנכונה של הרמב"ן. זאת התשובה, למה יוסף התנכר, ויכול להיות שגם הסיפור הזה שלנו קשור לעניין הזה. והתשובה היא פשוטה מאוד, ובעצם יוסף, זה כתוב בפירוש בתורה, התשובה הזאת לא בפירוש בתורה. רק אני אגיד לכם, אני חושב שכבר דיברתי איתכם על זה, שאני נורא משתדל להיות נביא, ולא הולך לי, בינתיים. אני אז אמרתי לכם את זה כשדיברנו על רבקה שהיא קיבלה נבואה, ואמרתי לכם שיש 3 סוגים של נבואה. יש סוג של נבואה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם הנביא, הוא מגלה לו כל מיני סודות. יש סוג שני של נבואה שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא שהוא צריך ללכת להגיד, לאמור משהו, לעם או למלך או לזה. ויש סוג שלישי של נבואה, שהנביא אמור לבצע אותו, שהנביא אמור ואמרתי לכם שאיך הנביא יודע איזה סוג זה הנבואה, אני לא יודע. והבטחתי לכם שאם אני אהיה נביא, אני ארצה שם, אז אני אגלה לכם. אז לצערי הרב, אני נאלץ להגיד לכם שבינתיים עוד לא. טוב, אז אמרתי לכם שאני לא יודע. נגיד, סוג אחד יש כוכבית למעלה, בנבואה יש כוכבית אחד, סוג שני, 2 כוכביות, 3 כוכביות, או סוג ראשון, יש צמר גפן כזה, הנבואה באה בצמר גפן חום, ואחרי כן, לא יודע, הכל פעם. אנחנו הזכרנו את הדבר הזה כי כשרבקה קיבלה נבואה ורב יעבוד צעיר, היא קיבלה נבואה שהיא צריכה לממש את זה. ולכן היא ארגנה, שאלתי אתכם, איך אישה תוקעת לבעלה סכין בגב, ריבונו של עולם, בעלך עיוור, איך היא תעזרי לו? אלוהים אמר לה. ויאמר השם, לה! לה ולא לא. ואני חושב שאותו דבר כתוב פה. אותו דבר. החלומות, רבותיי, שיעקב, שיוסף חלם, זה לא חלומות שלנו. זאת נבואה. והאמת היא שזה כתוב בפירוש. כי תראו, כשהאחים באו אליו, אני מבקש את הפסוק הזה נקרא, זה פרשת מקץ. אבל זה כתוב בפירוש. בפעם הראשונה, שהוא רואה את האחים, כתוב, פסוק פרק מ"ב, פסוק ח' ויקר יוסף את אחיו והם לא הכירו. ויזכור יוסף שהם מכרו אותו. ויאמר יוסף, אללה, עכשיו אני אכניס להם, הם נפלו בידיים שלי, אני אראה להם מי זה יוסף. לפי תומאס מן, זה מה שהיה צריך להיות כתוב. לא כתוב ויזכור יוסף שהם מכרו אותו, לא כתוב. מה כתוב? ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם. בכלל לא קשור למכירה, לא קשור למכירה. יוסף התנכר כי הוא זכר את החלומות. וכנראה שהחלום שיוסף חלם היה עם 3 כוכביות למעלה. אם מישהו יהיה נביא וזה יהיה משהו אחר, אז אני לא מתחייב שזה דווקא 3 כוכביות, אולי זה משולש, אולי זה אולי, לא יודע. מישהו יהיה נביא, אז שיגיד לי בבקשה, איזה סוג זה נבואה שהנביא צריך לעשות. על כל פנים, זה מה שיוסף ראה. וכיוון שהוא ידע שהוא צריך לממש את הנבואה, למה? זה לא מעניין אותי עכשיו למה. זה היה הנבואה שלו. לכן הוא עשה את כל התרגיל הזה עם האחים,
ולכן הוא גם עדיין ממשיך את התרגיל הזה להראות... זאת התשובה של הרמב"ן, אני חושב שזאת התשובה הנכונה. אני רוצה לגמור עם עוד איזו תשובה יחסית מודרנית לשאלה למה יוסף לא שלח מכתב לאבא שלו, אבא אני חי. אני חושב שהזכרתי לכם, תן לי רק לגמור ואני אשמע את השאלה שלך. אני הזכרתי לכם בשיחה האחרונה שיוסף ויהודה, דיברנו על העניין הזה שרב שמעון שפרניש מסביר שבימי קדם היה מאוד מקובל שבן אחד נבחר ובן אחד נדחה. וכך הסברנו למה הם מכרו אותו, כי הם חשבו שהוא רוצה לדחות אותם, אז הם דחו אותו. תראו, יוסף שאל את עצמו, למה אבא שולח אותי לאחים? דרך אגב, כשאבא שלו שלח אותו, מעצה עמוקה, אבא שלו שלח אותו, אומר ליוסף, יוסף אומר, הנני. אומר כבר רש"י שיוסף אמר, הנני, אני מוכן לקורבן. יוסף יבין שזה לא פשוט. בקיצור, התשובה היא, יכול להיות שיוסף היה בטוח שהאחים מכרו אותו, או שמו אותו בבור, לא משנה, רש"י רשב"ם, בפקודת יעקב. יעקב, זה מה שיעקב החליט. בסופו של דבר יעקב החליט שיוסף, כמו שאברהם לקח את בני הפילגשים ושלח אותם, כמו שיצחק בסופו של דבר לקח את עשיו ושלח אותו, אז ככה, יעקב החליט לשלוח את יוסף. הוא לא רצה לעשות את זה לבד, אז הוא ביקש מהאחים שיעשו את זה. יוסף היה בטוח שזאת הייתה החלטה וזה היה מקובל, בעניין הזה היה מקובל. אז יוסף לא מתרעם, כי אבא במקום הוא היה צריך לבחור אחד. אל תשכחו, בני לאה הם הרבה, בני רחל הם שניים. נכון, הוא אהב את רחל. נכון, הוא אהב את רחל. אבל רחל מתה, אין רחל. אז בני לאה השתלטו, כך יוסף חשב. וכשיוסף היה במצרים, מעניין מאוד איך הוא קורא לשני הילדים שלו. לאחד הוא קורא, איך הוא קורא לבן הראשון? מנשה. למה? כי נשן, מה זה נשני? נשני, שכחתי. די, נגמר הסיפור של כנען. ואיך הוא קורא לילד השני שלו? אפרים. מה זה אפרים? כי הפרני אלוקים בארץ עניים. אז יוסף, מה הוא ישלח מכתב לאבא שלו? אבא שלו החליט, וזה, את ההחלטה אבא שלו במקום הוא היה צריך לעשות. כמו שאמרתי לכם, גם אצל אברהם, גם אצל מאדם עד נוח, מנוח, אחד בוחרים. כל השאר בכלל לא כתוב, איפה הם, אין, לא יודעים. וגם אצל האבות, אחד נבחר ואחד נדחה. וזה היה לגיטימי, וזה ככה כולם התנהגו. אז יוסף הבין שאבא שלו, הוא לא יודע על דעתו שהאחים עושים את זה נגד אבא שלו. לכן מתי הוא מתגלה? כשיהודה בא ואומר לו, תשמע, ונפשו קשורה בנפשו, אבא ימות. אז יוסף הבין, זה תחילת פרשת השבוע, שהוא חי בטעות. אז יוסף הבין שאבא בכלל לא היה חלק מהסיפור, שיעקב לא רצה, שזה משהו שהאחים עשו. אבל לפני כן אנחנו מבינים למה יוסף לא כתב לאבא שלו, למה יוסף לא, כי אם אבא החליט ככה, מה אני אנדנד לו? לכן הוא קרא לשם הראשון של הבן שלו, נשני אלוקים את עמלי, שכחתי את כנען, יש לי עכשיו את החדש במצרים, וזהו. פתאום מתברר לו שזה לא נכון, לא דובים ולא יער, 22 שנה הוא חי בטעות, ואבא שלו באמת כן רוצה אותו, אבא שלו, אז הוא מתגלה.